אחר הצהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים לקריה האקדמית אונו. אני רוצה להציג קודם כל את הנוכחים. נתחיל בצעיר מכולם, ברשותכם. נאור נרקיס, שעמד מאחורי מחאה חברתית שזכתה לכינוי מחאת המילקי. הוא הציט מחדש את הדיון על יוקר המחיה בישראל, כאשר זה בתקופה שכבר אנשים כמעט התייאשו מלדבר, מתוך תחושה שאולי הדיבורים לא עוזרים. הוא הציג את הפערים במחירי המזון בין ישראל לגרמניה וגם הדיור, והצביע על כך שמחירי המזון והמוצרים האחרים שהולכים ומטפסים, יש להם קשר ישיר לעזיבת צעירים את ישראל. אבי כץ, אבי אתה יותר צעיר מרמי? רמי יותר, מרמי בשלוש. אז אמרתי, לפי סדר גילים עולה. אז אבי כץ ייצד לפני כשנה, והאמת שהוא היה פה בדיוק לפני שנה, הבטיח שבעוד שנה היו 50 סניפים של קופיקס. אני חייכתי בספקנות, אני מודה, ועכשיו אני שומע ממנו בקפה ששתינו לפני כן, שהוא תכף חונך את מספר 51, מה אמרת לי? בשביל בינואר מספר 51. לא יומן. אז 51 סניפי קופיקס מוזלים, שכולם מרוויחים, כולם מרוויחים, ככה אומר לנו אבי, והוא מבטיח לנו הבטחה נוספת, ובעוד שנה אנחנו נקרא לו כדי לוודא שהוא מימש, וזה להקים סופרים חדשים, רשת סופרים חדשה. רמי לוי, אחד מאנשי העסקים המובילים בישראל בשנים האחרונות, ידוע לכולנו, בעל השליטה ברשת המרכולים רמי לוי שיווק השיקמה, וברשת הסלולרית הווירטואלית רמי לוי תקשורת, אפילו הסלולר הווירטואלי הראשון בישראל, מנסה להיות גם הראשון, ונדמה לי שכולנו מאחלים לו בהצלחה, שייכנס לתחרות בתחום הטלוויזיה הרב ערוצית, מתכוון כבר בינואר 15, להקים רשת טלוויזיה רב ערוצית תחת המותג של רמי לוי, שתוצא דרך האינטרנט ותתחרה ב-YES ובהוט. לפי דיווחים שונים, משה כחלון, ואני אשאל אותו על כך, הציע לרמי מקום בשלישייה הראשונה של הרשימה שנקראת כולנו. לפי דיווחים גם הוצא לאבי כץ, וגם על כך אנחנו נשאל אותו. אז שאלה ראשונה, רבותיי, שאלה משותפת, רבותיי, ונלך לפי, הפעם הפוך, לפי סדר גילאים יורד. א', האם הוצע לכם תפקיד פוליטי? האם אתם רואים בתפקידים פוליטיים כלי להגשמת המטרות החברתיות שלכם? והאם יש לכם אמון בפוליטיקאים? רמי. קודם כל, שלום לכולם וצהריים טובים. קודם כל כן, הציעו לי לא מפלגה אחת, כמה מפלגות. אני קודם כל רוצה להרגיע את כולם. אני לא הולך לכיוון הפוליטיקה, לא נכנס לפוליטיקה כרגע. הפוליטיקה שלי זה 5,000 עובדים שאני מעסיק. אתה מאכזב את סופרסל. את כולם, לא רק את סופרסל, את כל המתחרים שלי. הפוליטיקה שלי זה 5,000 עובדים שאני מעסיק אותם, 2 מיליון לקוחות שאני משרת בחודש. לי יש התחייבות לעסק שלי להקים עוד 20 חנויות תוך שנתיים, לייצר עוד 3,000 מקומות עבודה חדשים, ולדאוג שעם ישראל יקנה סל מוצרי מזון ב-20-25% יותר זול. זאת הפוליטיקה שלי. ומה לגבי השאלה אם יש לך אמון בפוליטיקאים? אנחנו רואים את התוצאות. אם אנחנו כבר מדברים על פוליטיקה, אם לא ישנו את שיטת הבחירות, אנחנו נשב פה עוד שנה, ועוד פעם תשאל אותי אם הם ביקשו ממני להצטרף או לא ביקשו ממני להצטרף. בשיטה שקיימת היום, אף אחד לא יוכל לקחת החלטות, אף אחד לא יכול לעשות שום דבר, וזאת הבעיה הכי גדולה של בכלל באופן עקרוני של מה שקורה בפוליטיקה שלנו במדינת ישראל. אבי? אני אתחיל מהשאלה האחרונה, אם יש אמון בפוליטיקאים. אני אספר לך עובדה ואתה תחליט.
התפרסם שאני שוקל לרוץ, או שכנראה אני מצטרף, לא שוקל, הודיעו שאני מצטרף למפלגה של כחלון. ידוע לי שמי שאמר את זה לעיתונית זה כחלון עצמו. לעיתונות. כי שאלתי את העיתונית, איך את לא שואלת אותי? לעיתונית. אז היא אמרה שזה כחלון עצמו. אז בוא אני מספר לך משהו, והנה אני אומר לך את זה, ומי שיבוא, אני מתחייב לתת לו $100,000, מי שיגיד שהוא אומר אחרת. לא פגשתי אותו. לא ראיתי אותו, אני לא אזהה אותו אם יכנס בדלת, כנראה רק מהטלוויזיה כמו כולם. נראית קומה, לא דיבר איתי אף אחד מטעמו על זה. עכשיו בוא נראית קומה, גם לא בטלפון. מי שיבוא ויגיד אחרת, אני נותן לו $100,000. שיגיד, לא צריך להוכיח, רק שיעמוד מולי ויגיד כן, אני דיברתי איתך על זה. אוקיי. לא, עכשיו אתה מאמין פוליטיקאים? אני לא מאמין, אני רגע. מופתע, לא, אני מופתע, אני חייב להגיד. אתה מופתע, אם אז אתה רואה, טוב שלא היית לידי כששלחו לי את הלינק של הכתבה. עכשיו, מה? ותרד עוד קומה, דיברו איתך רק דרך העיתונות, שמעו. כן, כן. עכשיו, לגבי האם אני הולך לפוליטיקה, בוא תקשיב. אני... כאן הייתי שמח להיות בחדר שאשתך רואה את הידיעה הזאת. ש... כן. לראות איך היא הגיבה. היא לא אמינה, היא יודעת את דעתי. תראה, שתי תשובות יש לי להגיד לך על הנושא אם אני הולך לפוליטיקה. הראשונה, אני טוב, הכי טוב איפה שאני אמצא. איך רמי אמר לך, יש לי... פוליטיקה שלי הכי טובה, שם אני עושה טוב. מאז שאני מכיר את רמי לוי, הוא אומר, אני עושה טוב. היו אומרים, שרמי הולך לפוליטיקה, הייתי אומר, שטויות, מכיר אותו. שם לא עושים טוב, פה עושים טוב. אני הכי טוב, יש לי חזון, יש לי יכולת כלכלית, יש לי יכולת ניהולית, לשנות דברים. אני אעשה פה. הדבר השני, במישור האישי, כל מי שמכיר אותי יודע שיש שני דברים שאני הכי אוהב. להגיד מה שבא לי, ולהגיד את האמת. בפרצוף, איך שהיא. את שני הדברים האלה, אתה מסכים איתי שאני צריך לוותר אם אני הולך פוליטיקה? לא. לא מוותר. לא. על זה אני לא אוותר, בפוליטיקה אתה לא אומר את האמת. טוב, אם חלק מהאנשים... אני רק רוצה להזכיר לך שראשי המחאה הקודמת מצאו את עצמם כחברי כנסת, אני לא יודע מה יקרה בבחירות הבאות, אבל הם שניים לפחות הגיעו לכנסת. טוב, כנראה שביטחון תעסוקתי לא מעניין אותם, כי אחרת הם לא היו הולכים לכנסת. אם לחלק מהאנשים פה בקהל נשאר קצת אמון במערכת הפוליטית, אז הוא בטח ייגמר להם כשהם יבינו שפנו אליי גורמים מהמפלגות של המרכז והשמאל, והציעו לי לרוץ בפריימריז, או לנסות לתמוך במועמדות שלי ודברים כאלה. עכשיו תבינו, אני בתור בן אדם בן 25, אחרי שאני קיבלתי את הפניות האלה, לי כבר הפסיק להיות אמון בפוליטיקה. המעט שהיה לי... זה גם זה הלך ונעלם. כלומר, אני בן 25, מה אני יכול כבר לעשות בשבילכם? אני לא באמת מבין איזה דברים צריכים לשנות בדיוק כדי שיוקר המחיה כאן יהיה נמוך יותר. כל מה שעשיתי זה רק באתי ואמרתי לאנשים, תקשיבו, המחירים עלו לרמה כל כך מפחידה שכבר יכול להיות שהרבה אנשים יגידו, טוב, ראיתי, קיבלתי, יש מקומות יותר טובים ואני אנסה לעשות את זה. ואני כרגע קודם כל, אין מקומות יותר טובים ממדינת ישראל. אין מקומות יותר טובים ממדינת ישראל, חד משמעית. במדינה צריכים להישאר גם עם טוב וגם עם רע. אני רוצה להגיד לך, אם עוזבים את המדינה בגלל שקצת רע, אז אנחנו בבעיה. רמי, אתה לא יכול שלא להעריך שבמדינה שלנו כמה שטוב כאן, יש לנו 8.2 ראשי ממשלה בפוטנציה, 7.5 מיליון רמטכ"לים בפוטנציה. מה שרמי אומר, ובא לך בחור צעיר אומר שאני לא רואה את עצמי. עדיין אסור לחשוב לרגע לעזוב את המדינה שלנו. כשאני הייתי בלבנון ב-82 ונפלו לידינו החברים כמו זבובים, היה לי חבר יוסי, אמר לי, אבי, כאן הכי טוב, אם לא היה הכי טוב כאן, לא היינו כאן, היינו איפה שהכי טוב. אז אני שמח שחבריי מהדור שהוא שניים מעליי, חשוב להם המדינה, וגם אני אוהב לחיות בישראל, ונולדתי כאן, ואני רוצה לחיות כאן. אבל עזבו עכשיו אותי. יותר ויותר ישראלים מחזיקים ביד שלהם את מה שאני מחזיק עכשיו ביד. אני בזמן המחאה קיבלתי מכתבים עורכי דין... בוא נעשה פה הצבעה. בוא נעשה הצבעה. זה הכללה מה שאתה אומר. מי מחזיק כזה דבר פה? 1, 2, 3, מתוך כמה? ומה הגיל הממוצע אגב שמחזיק אותם? זה גם מעניין. אז זה לא הרוב. אגב, גם הארבע שמחזיקים הם באו עם זה, הם לא הציעו את זה. נולדת שמה, נכון? והכנת את זה... טוב, אתה... אני, פנו אליי עורכי דין ואמרו לי... רמי, תן לי. רמי, לך יש דרכון זר? אני... בשנים האחרונות. גם לי לא, אוקיי. כי אתה היית יכול לקבל טורקי ואתה ב... אני לא מכיר מדינה שתקבל אותי. גם אני עיראקי, אבל יש לי גם חצי צרפתי, אבל...
מה שאני רוצה להגיד זה שזה כבר לא סוד. כולנו מכירים הרבה אנשים שמנסים להוציא דרכון זר. עכשיו, כשאתם מרוצים בחברת סלולר שלכם, אתם עוברים? לא, אתם מחפשים חברה אחרת. כן, כי נותנים יותר בזול. עוברים. נכון. נכון, אבל באותו ארץ, לא בארץ. רמי, באת לוחמני, תן לצעיר לדבר. לא, צודק. אז יותר ויותר ישראלים, יותר ויותר ישראלים, בכל הגילאים, אבל במיוחד צעירים שיש להם פחות מחויבויות, אומרים, תקשיבו, החברות סלולר בישראל הן ממש יקרות. אני מדבר על החבילה הכללית, דיור, מזון, בריאות. יש חברות סלולר. רכב גם. וגם רכב, וואו, במיוחד בגרמניה, ועוד אתה מקבל תמורה יותר טובה, שמציעות לכם חבילה הרבה יותר טובה בחול, והגיע הזמן, ואגב, אני הכי אהבתי שמכל המערכת הכאילו פוליטית פרס הוא היחיד שהזדהה עם חלק מהדברים שאמרתי, החבילה כאן חייבת להיות יותר אטרקטיבית, כדי שאנשים יישארו. עכשיו, נכון שאנחנו יכולים, וגם אני היום קונה את הקפה שלי בחמישה שקלים, ואם אני עושה קניות גדולות, אז אני לוקח, מאימא שלי, מחיאות כפיים, כן. אני לוקח מאימא שלי את האוטו כדי להגיע לסניף של רמי לוי ולקנות קצת יותר בזול, אבל דירה כאן עולה 160 משכורות. דירה כאן עולה 160 משכורות, ואני פגשתי ישראלים שכמו רמי כאן וכמוכם פה בקהל אוהבים לגור בישראל, והם גרים בכלכלה הכי חזקה באירופה, בגרמניה, כדי לחסוך לקנות דירה במדינה שמותקפת בטילים כל שנה במזרח התיכון. זה מצב עזוי, זה לא הגיוני. אתה יודע, היה פעם... רגע, שנייה. רמי. רגע, אנחנו ניתן שאלות מהקהל, ואנחנו מנסים לעשות דיון כדי שכולכם תענו ותפיקו ממנו, ואחר כך גם תוכלו להגיב בשאלות. בסדר? אבל אחרי הדיון, לא באמצע. רמי, הוא נגע בסוגיה נורא מעניינת, וזו נקודה של השכר. אנחנו דיברנו על זה בכנס הקודם, נדמה לי. השכר, גם בענפים שלך, וגם אצלך, הוא עדיין מאוד מאוד נמוך. שתי שאלות לי בהקשר הזה. אחד, האם באמת יש מקום להעלות את שכר המינימום? באופן תיאורטי, כמובן, אני חושב שכולם יסכימו, אבל אני מדבר גם בעיתוי הזה. ושאלה שנייה, למה אין ועד עובדים אצלך? קודם כל, אני ראש הוועד של העובדים שלי, והעובדים שלי מרוצים מזה שאני ראש הוועד שלהם. דבר אחד, דבר שני... אתה גם מצביע במקומה. אני רוצה להגיד לך, יש לי... זה אחלה דמוקרטיה. אני אגיד לך, קודם כל, יש לי הסכם קיבוצי בעסק שלי. שתבין שקופאית עובדת אצלי מקבלת משכורת 13. ומקבל את כל התנאים שצריכים לקבל בקטע של כל מה שקשור להסכם קיבוצי. עכשיו שתבין, מה אתה רוצה, שאני אביא ראש ועד, שיהיה לו סגן ראש ועד ושתהיה לו עוד פקידה? לא, אתה לא צריך להביא. לא, רגע, לא. אל תמנע להקמה. שאלת שאלה, אני רוצה לענות. ואחרי זה אני אביא עוד סגן ולא עוד סגן, ובסופו של דבר, הרי מה קורה? אתם יודעים שיש בחירות לוועד. עכשיו מי שיבחר בוועד, הוא ילך לטובתו. מי שלא יבחר בו, ינפנף אותו. אני ראש ועד של כולם, גם של אלה שבוחרים בי וגם אלה שלא בוחרים בי. אני חושב שאני ראש ועד הכי טוב שיכול להיות. אצלי בעסק, תשימו לב, עובד מספר אחד שהתחיל איתי לפני 37 שנים, עד עכשיו עובד אצלי. וזה בגלל שאין לי ועד. אם היה לי ועד, הוא לא היה ממשיך לעבוד אצלי. והשאלה השנייה? שכר מינימום, אני חושב ששכר מינימום צריכים לעלות בין 1,000 ל-1,500 שקל. צריך... בסופו של דבר צריך לעלות, כי הרי בסופו של דבר גם עם הסכום הזה, אתה היום לא יכול לחיות. אז תהיה הראשון ותתחיל. בסדר, אתה רואה כמה אתה לא מבין בכלכלה, בגלל זה כנראה נסעת לברלין. חכה רגע. אם אני אעלה לבד ויש לי מתחרים, אז אני לא יכול להתקיים. גם בסופו של דבר אולי אני אתן משכורת לחודש, חודשיים לאותו עובד. אחרי שלושה חודשים אני לא אתקיים, אז לא יהיה בכלל, לא יהיה לי אפשרות בכלל לתת לו משכורת. הרי שבא אליי עובד, סתם דוגמה, אני אומר לו, עדיף לקבל משכורת ל-20 שנה, מאשר לקבל משכורת לשנה ולשנתיים. עכשיו, אם אני אעלה לבד, אז תוך שנה אני אסגור את העסק שלי, אז מה יקרה לאותו עובד? אז העליתי לו לבד, ואחרי שנה לא יהיה לו מקום עבודה. עכשיו, אם כולם יעלו, והתחרות תהיה הוגנת ושווה, אז זה בסדר גמור, אני בעד זה. אני בסופו של דבר גם אומר יותר מזה, שאם יעלו את המשכורות, יהיה יותר כסף להניע את המשק. אם יעלו את שכר המינימום, יותר כסף להניע את המשק, יותר אנשים יבואו לקנות אצלי, כי מי שקונה אצלי דרך כלל, זה אנשים שרוצים... אם יעלו מחר בבוקר את שכר המינימום ב-1,000 שקל,
כמה עובדים תפטר, או שאתה מתחייב לא לפטר? אני מתחייב לא לפטר, ואני רוצה להגיד מה שאמרתי בהתחלה הזאת, מה שאמרתי עכשיו. אני עד סוף 2016 הולך לייצר 3,000 מקומות עבודה חדשים. אני בשנת 2014 ייצרתי 1,200 מקומות עבודה חדשים, ותאמין לי, שקל אחד לא קיבלתי ממדינת ישראל. שקל אחד, ואני לא חושב שיש הרבה עסקים במדינת ישראל שייצרו 1,200 מקומות עבודה חדשים. והמספרים האלה בלתי תלויים בשכר המינימום. שום דבר לא תלוי בשכר המינימום בסופו של דבר, זה תלוי. אני אומר, אם יעלו את שכר המינימום, אתה תייצר פחות מקומות עבודה? אם יעלו את שכר המינימום בהתאם לזה שכולם יעלו, הרי אתה יודע שכולם, אני מדבר על כולם. אתה יודע שיש לזה השלכות, אבל אם אנחנו אם אנחנו רוצים שעלו את שכר המינימום, ואחרי זה לא יעלו את המחירים, אנחנו נצטרך להוריד בהוצאות שלנו. ולמעשה מי שאחראי על ההוצאות שלנו זה המגזר הציבורי. אנחנו מקבלים את רוב השירותים מהמגזר הציבורי, אם זה חשמל, ארנונה ומים, כל הדברים האלה. אם לא יעזרו לנו להוריד בהוצאות שלנו, אז אנחנו בסופו של דבר, תאמין לי, ואם זה יתנהל אותו דבר כמו שזה מתנהל עכשיו, אנחנו עוד שנה נשב פה ועוד הפעם נתחיל לדבר על העלאת של שכר המינימום. הרי מה הבעיה, מה הבעיה שלנו במדינה? שהמגזר הציבורי מתנהל בצורה... רמי, ברשותך, נגיע למגזר. כי אני רוצה לשאול את אבי על שכר המינימום. אבי, התוכניות שלך להקים סופרים, לפתוח עוד עשרות סניפים, הם ישתנו אם יעלו את שכר המינימום? קודם כל, לא, ואני אומר לך, יש משהו שיותר גרוע, אגב, וזה מה שרמי אומר, יש משהו שיותר גרוע מלהשתכר שכר עבודה נמוך, זה לא לעבוד בכלל. נכון. וצריך לדעת את הבלנס. אצלי, אז אני שואל אותך. אני, השיטה שלי בכלל שונה. אני באופי שלי מתחלק. יש לי, אני בקרן הקשמה, שאני מייסד ונשיא, מחזיק 30%. אתה יודע כמה אני שותף בקופיקס? 20%. יש בכל העסקים שלי תמיד 7, 8, 9 שותפים. העובדים, המנהלים, כולם. היושב ראש, האנשים שבאים לאחר מכן, זה מתחלק גם למטה. השאלה שכר מינימום אצלי כמעט לא רלוונטית, כי כל ה-51 סניפים הם בזכיינות, והאנשים עובדים בעצמם, והוא עצמאי, הוא יותר מ... לא, הדיון של שכר מינימום הוא כמעט לא בא לידי ביטוי, כי זה עובד... אז בעצם מה עובד... אתה בא ואומר לנו? אני מתחלק, אני העסקים שלי באופייה מתחלקים. נגעת פה בנקודה חשובה. בעבר, אנשים לא כל כך יודעים את זה, רמי, לפני 100 שנה, המודל של עבודה שכירה לא היה המודל היחיד שהיה מקובל במשק האמריקאי והבריטי, אלא המודל של... זכיינויות, שותפויות, קבלני משנה עצמאים. זה המודל של קופיקס. וזה המודל של קופיקס. המנהלת הרכש היא שותפה, והיושב ראש שותף, והמנכ"ל שותף. כל ההנהלה היא שותפה. מה אתה בעצם אומר לנו? שיכול להיות שמודל של עבודה שכירה הוא לא בהכרח המודל שמתאים למשק הישראלי? לא, לי הוא לא מתאים. אני תמיד הפריע לי, החברות שלנו חלקם היו ציבוריות, היא הפריע לשבת מול בן אדם שמרוויח 6,000 שקל, 7,000 שקל, ואני יודע שלי לא מספיק 20,000 ו-30,000 שקל, ולהסתכל וצקצק בלשוני ויגידו, תשמע, 7,000 שקל משכורת יפה מאוד. לי באופן אישי הפריע. לכן תמיד הלכתי לזכיינות, הורדתי את זה ממני. הורדתי את זה ממני, בוא תהיה, נתחלק ברווח, תהיה, אתה תנהל את החנות, אני אהיה בית החברה. פעם זה יצליח יותר, פעם זה יצליח פחות, אבל נתתי צ'אנס, בוא תראה, 51 אנשים, 30 או 40 מתוכם הם בני 40 ומעלה, שישבו בבית, טיפסו על הקירות, יודעים בגיל 45, יודעים מנהל צוות עובדים של 6, 5, 4 אנשים, לא בעיה. באו אליי, מביאים 100,000 שקל. היות שהמודל הוכח כמנצח, בנק פועלים נותן לכל מי שבא ואומר, שלום, אני כאן, אבי קאט שלח אותי, אני באתי לפתוח קופיקס בלי ביטחונות 300,000 שקל. בלי ביטחונות. על סמך המודל העובד והמנצח של חנות קופיקס. חנות קופיקס מרוויחה, החלשה ביותר היום מרוויחה לזכיין 15,000, ואני אחשוף את זה בסוף השנה. הטובה ביותר מרוויחה לזכיין 100,000. אוקיי. אני אחשוף את זה. רגע, אני נמשיך נותן לזה... לכזה בן אדם, כזה בן אדם אפשרות לנהל עסק קטן. אתה נותן לו יותר מזה. נותן לו מעטפת. גם עבודה וגם להיות רגע, עצמאי. רגע, והבן אדם לוקח עכשיו, רגע, הוא מביא את אשתו, הוא מביא את אחיו, הוא מביא את אחיין שלו, לכן השכר מינימום בסוף נדחק לשוליים. בכל חנות אוקיי. משישה עובדים יש אחד או שניים שהם לא בקרובי משפחה. אוקיי. נאור, שתי שאלות. אחת השאלה על שכר המינימום, yeah. אבל שאלה שיותר מעניינת אותי. רמי מדבר על פתרון לצרכן, יש לו גם מנגנון תפעול מאוד מאוד יעיל, שיטת עבודה מאוד מאוד יעילה, הוא מסוגל להביא מוצרים זולים ולפתור את הבעיה של הצרכן. וזה אחלה.
אבל אבי פה מעלה איזושהי הצעה חדשה לצעירים הישראלים. אל תהיו שכירים במקומות עבודה. בואו תיקחו קצת אחריות, קצת יוזמה. תהיו עצמאים במסגרת חדשה. זה הצעה שיכולה להיות... חייבים מסגרת. בעולם המודרני אין הצדקה למה שלא רשת. לכן מודל הזכיינות זה כמעט המוצא האחרון לעשות עסק. אבל עדיין, כזכיין אני עצמאי. כעצמאי. אני לא שכיר. אני ממליץ לבן אדם, כשהוא צעיר, אמא שהיא אמרה לי, כשהייתי צעיר, אבי, כל זמן שהילדים לא תופסים לך במכנסיים ואומרים מה באוכל, תיקח את הצ'אנס. או. נאור, האם הרעיון של להיות עצמאים במסגרת כזו של רשת עסקית, הוא רעיון שיכול לקרוץ לצעירים? אני אתחיל בהתייחסות לשכר המינימום. כולנו יודעים כמה זה בישראל, זה 23 שקלים ושתי אגורות. ו-12 אגורות, סליחה. אני גרתי בצרפת. בצרפת שכר המינימום הוא 10 יורו לשעה, 47 שקלים. הדירות בצרפת יותר זולות מבישראל. בצרפת הממוצע, ותבדקו אותי, הוא בערך 70 משכורות ממוצעות. בשביל דירה. זאת אומרת שכל בן אדם, יש בצרפת אבטלה לא כל כך נמוכה, אבל כל בן אדם שעובד, זה בן אדם שהוא מסוגל לקנות דירה, לממן חינוך טוב לילדים שלו, והמדינה לוקחת אחריות די מלאה על האזרח מהרגע שהוא נולד, עד פחות או יותר מתי שהוא מת. אבל זה לא רק משנה מה שכר המינימום, זה משנה גם מה כוח הקנייה שלך. כי בצרפת לא רק ששכר המינימום היה יותר גבוה, הכל היה יותר זול. מהאוכל, עד הדירה, דרך הרכב. ואני חושב שאנחנו בתור אזרחים ישראלים, אנחנו מסתכלים כאן על שני אנשים שפה לידי, והם באמת עושים דברים מאוד חשובים, והם מורידים את יוקר המחיה בתוך כללי המשחק שכרגע יש. אבל כשאני בתור צעיר מסתכל יותר לגבי העתיד שלי, אני לא בהכרח סומך על שני האנשים פה שיושבים לידי, הם יזמים עסקיים, והמטרה שלהם היא ברורה, הם רוצים למקסם את הרווחים שלהם, וזה סבבה, כאילו, זה העולם העסקי. העניין הוא שיש כאן מדינה, שהיא די נתקעת האחריות שלה, כלפי הצעירים שלה. מישהו בדור שלי, שזה אומר אנשים שמתחת לגיל 35, שסופגים את, את העליות של מחירי הדיור בשנים האחרונות, אין לנו כל כך... מה להישאר כאן? הרבה אנשים רוצים וגם הרבה אנשים לא יכולים לעזוב, אבל אנחנו איבדנו את הקשר בין כמה שנעבוד לבין כמה שנרוויח. רגע, אני רוצה לענות לו משהו. ביפן יש אנשים שגרים ליד הרי געש. רגע, רגע, רגע. כל כמה שנים הרי געש מוחק אותם והם חוזרים למקום שמחקו אותם. רגע, רגע. אז אנשים יוזרים איפה שהם חיים. נו, זה בדיוק עם ברלין ו... על מה אתה מדבר? אתה יודע כמה לסבתא שלי הרכבות היו זולות לאושוויץ? אבי קאץ. אתה יודע, מערכת הרכבות הגרמנית הייתה בחינם. בחינם. אבי, תן לי רגע לענות לו. רמי, תמשיך. אתה לא צריך לנסוע עד ברלין כדי שתקנה דירה ב-70 משכורות. סע לנתיבות. סע לשדרות. אבל אתה יודע איך נתיבות נראית ואיך ברלין באמת נראית? אגב, נתיבות נראית מדהים, חבל לך על הזמן, לא היית שם מזמן. זה סך הכל מפה לשם השעה דרך. לא באוטו, לא 5,000 שעות באוטו. הוא לא... חברים, זאת הבעיה. אל תשלחו את זה לפריפריה. שתסוע עד ברלין. מדינת ישראל. אתה יודע מה, סל הצפון, סל הצפון, סל המקומות האלה. אתה לא חייב לגור במרכז תל אביב. אני לא אומר שאתה לא תגור במרכז תל אביב, אבל אתה לא חייב. אתה נותן לאנשים לנסוע מפה 5,000 שעות באוטו, אני נותן לכם שעה לנסוע. ואז תקנו דירה באותו סכום. מה אתה שולח אותם מהארץ שלנו? אני רוצה... אני לא מבין, אני לא מבין. אתה בגיל 25, אתה יודע מה ההבדל בינינו? 20 דקות, לא לתקוף אותו שניכם, די. לא, אני דווקא אפס, כמו הבן שלי. רגע, רמי, תן לו לענות. אני מדבר כמו שאני מדבר עם הבן שלי. אבל שאלת אותו, תן לו לענות. אני חושב שכולנו שמענו כרגע גרסה די קולנית ומתלהמת של הדור הישן במדינת ישראל, של הציונות הישנה. הדור של מקימי המדינה והילדים שלהם, הם חושבים שבשביל להיות בישראל מספיק רק לשרוד. העיקר שנצליח, העיקר שעברנו את המלחמה, עברנו את הטיל, הצלחנו לשרוד, זה מספיק, גם אם קשה נשאר. בטח לא אחד כזה שעומד לידך, ולא אני ולא אבי, העיקר רק לשרוד. אז את זה אתה לא יכול להגיד. אני רוצה להגיד ש... אתה לא יכול להגיד עלינו העיקר רק לשרוד במצב שלנו. אנחנו לא רק ששורדים, אלא... שתשרוד כמונו. לא. אני שורד יפה. העניין הוא שהצעירים במדינת ישראל, כשמדברים על הציונות, אנחנו גם רוצים להגיד לכל מקבלי ההחלטות כאן, וגם אני רוצה להגיד לכם, שאם
לא יהיה בישראל מספיק טוב מבחינה כלכלית, אז אנשים פשוט ילכו. והם ילכו במספרים גדולים יותר ויותר. עכשיו, אתם יכולים לצחוק עליי. רגע, אני רוצה שנייה הפסקה. חבר'ה, אני רוצה להגיד משהו. רגע. לא, בקשר למה שהוא אומר, לפני הפסקה. אבל תן לו, רגע, שנייה, סטנדה שהוא היה. אתם יכולים... חברים, רגע, בואו נעשה הפסקה, רגע. חברים, אני רוצה לעשות הפסקה רגע בדיון. נאור מציג גישה שאפשר לבקר אותה, אפשר להתווכח איתה, אבל תנו לו להציג אותה. זה לא פייר, הוא גם הכי צעיר בקהל, ואני זוכר כשאני הייתי בגיל הזה וכשאני אמרתי דברים פרובוקטיביים, כמה זה קשה להתמודד גם עם קהל, גם עם מנחה, גם עם פאנליסטים מאוד מנוסים. הוא לא מספיק מנוסה, ולפעמים הוא מתבטא בצורה לא מדויקת, אבל עדיין יש ערך ברעיונות האלה, וחלקם גם ראויים, ובעיניי גם נכונים, לפחות בחלקם. וזה לא פייר. אז תרגיעו, תנו לו להתבטא, גם אם הוא מתבטא קצת יותר בעריכות ומעצבן. בסדר? את האמת, רגע, רמי, זה לא פייר. בסדר, אני רק רוצה להגיד לך, אני מדבר איתו כמו שאני מדבר עם הבן שלי, לא מעבר לזה. גם עם הבן שלי הייתי מדבר אותו. בסדר, אבל אני מקווה שאתה נותן לבן שלך גם לענות. או שאתה גם יושב ראש הבעת בבית. כשאנחנו יושבים בשולחן... לא, לא, אני יודע, בסדר. אבל תן לי, אני גם רוצה לשאול אותך שאלה חזרה, שאני מקווה שהיא פחות מעצבנת, אבל עדיין יש בה משמעות. אני מבין שהדור של הצעירים, ואני לצערי מבין שאני כבר לא שם, הדור של הצעירים יותר מפונק אולי ממה שהדור של רמי ושל אבי ואולי גם הדור שלי. בסדר, אני אכבד את זה. אני לא חושב שזה שאני אגיד לך אל תהיה מפונק, זה יפתור את הבעיה. אבל עדיין אני רוצה לדעת אם אתה לא חושב שאתם בכל זאת צריכים לקחת קצת יותר אחריות. סוג אחד של אחריות זה מה שרמי הציע, לנסות ולחפש דירות במקומות יותר זולים. סוג שני של אחריות זה מה שאבי מציע, בוא תהיה יזם במסגרתי, גח את גורלך בדיוק, תיקח סיכון יחד איתי, סיכון מבוקר. אגב, אני לא שולח אותך עכשיו להקים קופיקס, כן? אני מדבר על הרעיון, שבתקופה כזאת של המשק, שבה יש ריכוזיות כל כך גבוהה, אולי הצעירים צריכים להיות קצת יותר יזמים, בניגוד לדור של ההורים שלנו, שהיו פחות יזמים, ואולי היו גם צריכים להיות פחות יזמים. אני חושב שאנחנו כן צריכים לקחת אחריות, ולפני 3 שנים כשהייתה את המחאה החברתית, גם אני השתתפתי. אבל מאז... לא, אחריות בלהפגין זה בסדר. זה חשוב. אני אומר אחריות על הגורל הכלכלי שלך. תראה, בישראל, אם אני הולך לפריפריה, החיים שלי לא יהיו טובים כמו שאם אני אהיה בפריפריה של עיר גרמנית ממוצעת, כתחבורה כאן על הפנים. אוקיי, בסדר. אבל מה לגבי... לילדים שלי שם יהיו פחות אפשרויות. להיות יותר יזם בלהקים עסקים חדשים. אז אני יכול לדבר אליך לא מהמקום של נאור. אתם מקודם ביקרתם אותי ואמרתם לי, אז תלכו, אז תישארו. חבר'ה, אני קיבלתי, בזמן שהייתי בברלין, מעל 20,000 פניות של ישראלים שמתים לעבור, רק אם הייתה להם את האפשרות, עשו סקר בערוץ 10, ו-50% מהישראלים חשבו בשנה האחרונה על לעזוב את המדינה בגלל יוקר המחיה. אז גם אם אני מעצבן אתכם, וגם אם אני אומר את זה... 50% מהצופים של ערוץ 10. בריש גלי. חבר'ה, גם אם זה לא 50%, ואם זה 10%, זה עוד נותן לכם להרגיש יותר טוב. יש פה הרבה צעירים, וזה לא משנה אם זה 10 או 30. שאל את נאור מה הוא מציע, אני יכול לדעת מה הוא מציע. רגע, אני... בן 25, אתה גם רוצה שהוא יציע. אני יכול לדבר עכשיו, אחרי שאתה דבר. כן, בבקשה רבי. קודם כל אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. אני לא אומר שאם רע צריך להמשיך להיות רע. אני אומר שאם רע צריכים לתקן. לא לקום וללכת. זאת הבעיה. שאם אנחנו נקום ונלך, אין לנו ארץ אחרת, חבר'ה, עם כל הכבוד לכולם. אני גדלתי בבית 8 נפשות בחדר אחד, שירותים בחוץ ומטבח בחוץ, ואני לא מחש שתגור כמו שאני התחלתי בחיים שלי. שאני הייתי בגיל 21-22, תאמין לי, עבדתי, לא רוצה להגיד לך 24 שעות, כי אי אפשר לעבוד 24 שעות, אבל 18 שעות עבדתי, וגם עכשיו אני עובד 18 שעות. לא אומר לך לך תעבוד 18 שעות וכל הדברים האלה. אתה כבר בגיל 21, עוד לא השתחררת מהצבא, הלכת כבר להפגין. אני במקומך הייתי הולך לחשוב
איך באמת לבנות את העתיד שלי בצורה כמו שאני עשיתי. אני נלחמתי... ויש לך טיפים? יש לי הרבה טיפים. אבי הציע את המודל של יזמות. יש לך רעיונות נוספים? קודם כל, בוא נגיד כזה דבר. יזמות זה מצוין, ללכת להיות עצמאי זה מצוין, אבל צריך גם את זה וגם את זה. אתה לא יכול להיות עצמאים, אין שכירים. אתה יכול גם להיות שכיר ולחיות טוב, אתה יכול להיות שכיר וללכת בשעה 4 הביתה ולשים פס על כל העולם, ואתה יכול להיות עצמאי וללכת אחרי 18 שעות הביתה וגם לא להירדים. זה תלוי. בסופו במה שאתה בוחר. אבל אם אתה בוחר לקום ב-8 בבוקר ולחזור ב-4 בצהריים הביתה, יש לזה השלכות, חבר'ה. אתה לא תוכלו להיות רמי לוי, כי רמי לוי קם בשעה 6 בבוקר וחוזר ב-12 בלילה וב-1 בלילה, ועד שהוא נרדם לוקח לו שעתיים. עכשיו, אם אתה רוצה שאני אהיה כמו שאלה שעובדים 8 שעות ומרוויחים 8,000 ו-10,000 שקל, וזה מספיק להם, אומרים, אנחנו אחרי כך רוצים לשבת רגל על רגל מול הטלוויזיה, אהלן וסהלן, אני יש את זה ויש את זה. אבל אני גם אומר דבר אחד. רגע, רמי, שנייה, סליחה. בבקשה. אין ספק שאתה בן אדם מאוד מאוד חרוץ, על זה אין ויכוח. אבל מה אתה בעצם אומר לצעירים? אם תהיו חרוצים, תצליחו? אני רוצה לתת לכם דוגמה. דוגמה... זה לא קצת אשליה? לא, זה לא אשליה, אני רוצה לתת לכם דוגמה. ממני, אני יכול להגיד לך, אני לא למדתי באוניברסיטה, ואני אתן לך דוגמה מהניסיון של החיים שלי. אני השתחררתי מהצבא, והחברים שלי גם השתחררו מהצבא. אני הלכתי, עבדתי, עסקתי במה שאני עסקתי. אני רוצה להגיד לכם שהיו בתי קפה, שזה נקרא הצריף, מי שמכיר את בירושלים, את הצריף, זה רק מי שכמעט בגיל שלי יכול להכיר את זה, כי זה נסגר. אני זוכר שאני הייתי בשעה 11 בלילה, מסבל את הקמח ואת השמן, והחברים שלי ישבו שם ואכלו פאי תפוחים. הם החליטו לעשות את זה. אני הלכתי וסחבתי ועבדתי ועשיתי ויצרתי. הם החליטו בשעה 4 שהם... זהו, זה החיים. כל אחד והדרך שלו. אתה לא יכול לבוא להגיד שאני בוחר בדרך מסוימת, ואני אגיד, אתה יודע מה? אני כן שואל, האם חריצות... חריצות חד משמעית. חריצות היא חשובה וחיונית. מה הכרחי? אבל תנאי מספיק? קודם כל חריצות. בישראל של המאה ה-21. חריצות ויוזמה. חריצות ויוזמה וליזום ולעשות ולדאוג. ולדאוג באמת, ודרך ארץ, וקודם כל דרך ארץ, אמינות ונאמנות, ולעשות, זה הערובה להצלחה. אני אומר לך שני דברים, וחשוב שתדע. הנושא הזה שאתה נתלש, הממשלה תעשה או לא תעשה, זה לא יהיה. לא מהיום, אף פעם. שי עגנון אמר לפני 80 שנה, אני אנסה לצטט את זה במדויק, לפני 80-90 שנה אמר שי עגנון ככה, החסידים... הצדיקים החכמים בעלי הענווה אינם רואים עצמם ראויים להנהיג את הציבור ומשאירים את הבעמה לטיפשים הרשעים בעלי הגאווה. זה לא אני אמרתי, זה שי עגנון אמר לפני 80 שנה על בן גוריון, לא על... הממשלה לא תעשה לך. יש פה שלוש אפשרויות. יש אפשרות לגיטימית שאתה דוגל בה. לנסוע לברלין, ואל תעלב אם כל כך היה... הוא חזר, מה אתם רוצים ממנו? באתי להגיד, לקחתי את המילים, אם כל כך היה טוב שם לא היית חוזר. יש אלף דברים, יש שפה, יש גאווה, יש משפחה, יש איפה גדלתי, יש זיכרונות, יש איזה ערך ענק, זה לפעמים יותר מכסף. רגע, הדבר השני הוא, כמו שאומר אבי תחלק, כשבא מורה ומראה לי תלוש אחרי 45 שנה, תראה מה אני מרוויח. אח שלי, הלכת לסמינר למורים, ביום שכנס לסמינר למורים ידעת כמה תרוויח אחרי 40 שנה, אל תכעס, תהיה מנהל בית ספר. כשנכנסת לסמינר למורים ידעת שמנהל בית ספר מרוויח 1,000 שקל יותר ממורה, מה אתה כועס? זאת אומרת, תכנן את מעשיך, כמו שאתה אומר, אתה רוצה יזמות, רוצה יזמות, יש בן אדם, אתה יודע מה אני? הייתי, אני אומר לך שאני... מיצינו בלרדתי על נאור, בוא נלך נושא הבא, ואז כשיגיע תורך גם תענה על הקטע הזה. דיברנו על יזמות. אני חושב שבמצב של הריכוזיות וחוסר התחרותיות, ואם אנחנו לא סומכים על הממשלה, אז מה שנשאר זה רק יזמות שתנענע את השווקים. ואני רוצה לשאול אותך, רמי, נתחיל קודם כל בך, אחר כך אבי ובסוף נאור. רמי, אתה הולך עכשיו להיכנס לתחום של טלוויזיה שהוגן על ידי הרגולטורים שנים רבות, גם על ידי כחלון. לא בוצעו רפורמות. בתחום הזה, ובכך שידרו לכולם, חבר'ה, המונופול הזה בבת עינו של הרגולטור. אפילו חשבוניות הם לא שלחו במשך הרבה שנים. את הפריסה הארצית שהם התחייבו לתת אותה כבר לפני 20 שנה, הם לא נותנים כבר 20 שנה.
רפורמות שעשו בסלולר, כמו מפעילים וירטואליים, בכל העולם עשו את זה קודם כל על הכבלים ועל הבזק, ורק אחר כך על הסלולר. אצלנו עד היום אין מפעילים וירטואליים על הבזק ועל ההוט, ובכל זאת אתה מוכן להיכנס חזיתית במונופול הזה. ואני שואל אותך, האם אתה לא חושש שהתחרות הזו היא לא תהיה הוגנת? במובן הזה, שזה מונופול שימשיך להיות נשען על חסדיו של הרגולטור, ואתה תהיה שחקן קטן ולבד. תראה, כשנכנסתי לסוללר, גם הייתי שחקן קטן, אבל רק הורדתי את המחיר מ-700 שקל ל-100 שקל. אתם זוכרים שהייתם מקבלים חשבונות 700 שקל? 700 שקל. נכנסתי, הורדתי את זה ל-100 שקל. מאז שהורדתי את זה ל-100 שקל, נכון, הייתה קצת יותר תחרות, נכנס גולן, והתחיל את ה-100 שקל ללא הגבלה וכל מה שקשור בנושא הזה. היום יש תחרות על אחד מול השני ב-10 שקלים פחות, 10 שקלים יותר. אפילו שאתה קטן, אתה יכול להשפיע, ועובדה שהשפעתי. בלי הממשלה. בלי הממשלה. עכשיו, לגבי הטלוויזיה, הטכנולוגיה מתקדמת, היום יש אינטרנט, וכל מה שהם עשו לא דרך האינטרנט, היום אני כן יכול לעשות את זה דרך האינטרנט, ואני יכול להטיב עם הצרכן, ולהוזיל לו את המחיר, ולהקל עליו. זה גם חלק מהיזמות. מחשבה לא רק עליי, גם על מי שאני הולך לשרת אותו, איך להטיב אותו, ובסוף נעשה טוב לכולם. בדרך שאני הולך ועושה, ומה שאני עושה, נעשה טוב לזה שאני משרת אותו, באופן אוטומטי נעשה גם לי טוב. לכן אני אומר, בוא נעשה טוב למדינה, אחרי זה יהיה גם לנו טוב. זה מה שאני אומר בסופו של דבר. אני גם אומר עוד דבר, חבר'ה, לא 100% במדינה שלנו, לא כל כך קל במדינה שלנו, קשה. באמת קשה, אני מבין אותך שקשה. ואני יודע שקשה, ואני יודע שיקר פה, ואני יודע שצריכים להוזיל פה, ואני יודע שיש פה ביוקרטיה הכי קשה שיכולה להיות בעולם. עדיין אנחנו לא צריכים לבוא לחשוב, להגיד יאללה, אנחנו התייאשנו, תופסים את הרגליים שלנו והולכים, וכמו שאתה בא ומתגאה ואתה אומר 50,000 רצו לעזוב את המדינה. האויבים שלנו, תאמין לי, הכי הרבה ישמחו. הכי הרבה ישמחו בעולם ש50,000 שקל, 50, אני אומר שקל, 50,000 אנשים יקומו והלכו. הכל ישמחו, כולם ישמחו. ההפך, אני בא ואומר, לא קל לנו, ודווקא שלא קל לנו, אנחנו צריכים להילחם ולשבת פה במדינה ולתקן את מה ש... יש פה עוול, זה לא שאין פה עוול. יש פה ביוקרטיה, יש פה יוקר מחייה, יש פה התנהלות. מאז המחאה החברתית, שמתם למה קרה? הסיטו את כל המחאה החברתית לכיוון המזון בגלל שדיברו הקוטג'. לא טיפלו באמת במחאה החברתית, ביוקר המחייה, בצורה אמיתית. גם בקוטג' לא טיפלו. גם, נכון. לא, עוד לא עלה חזרה יחסית למה שהיה, אבל שתבין... אגב, הרמי, גם המילקי שלך הלך בחזרה משקל לכיוון 3 שקלים. נכון, נכון. לא. לא, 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 אתה, קודם כל אתה צודק, המילקי שלי, שאני עשיתי שקל, אני הזדהיתי עם זה שיקר במדינת ישראל. אבל אני לא יכול למכור לך את המילקי בשקל שאני קונה אותו ב2.5 שקלים. אני לא יכול למכור לך את זה. אבל זה לא הבעיה, חבר'ה, גם בקטע הזה של המילקי, זה לא משנה כמה זה יעלה. אם זה יעלה שקל, או 0.5 שקל, או 3 שקלים. הבעיה שלנו, שאנחנו לא מטפלים ביוקר המחיה בצורה אמיתית, כי לא נשאר כסף לקנות את המילקי. ואם המילקי יעלה 0.5 שקל, זה גם זה לא משנה. מה קרה? הסקטור הציבורי נותן לנו 70% מהשירותים שמקבל משק בית. 70% מהשירותים. ושם הוא מתנהג בצורה מונופוליסטית, ריכוזית, והוא אומר, תשמע, אתה צריך אותי, אין ברירה, אין שם תחרות, אין כלום. שרוצים להעלות את הארנונה, לוחצים על כפתור, מעלים את הארנונה, למה הם יודעים שאם לא תשלם יבוא יעקלו לך את החשבון, אין לך ברירה, אתה חייב לשלם. אני מעלה את הקוטג' אצלי בעסק, יש לך את המתחרים שלי, אתה יכול ללכת לקנות את הקוטג' במקום אחר. אני מתנהג בצורה כזאת שהכוח בידיים של הצרכן. הסקטור הציבורי מתנהג בצורה כזאת שהכוח בידיים שלו. אם לא נשנה, את זה צריכים לשנות. את זה צריכים לשנות, שהם יבינו דבר אחד, שהם באו לשרת אותנו והם לא בעלי בית שלנו. הם מתנהגים בצורה כזאת כאילו הם בעלי בית שלנו ולא אלה שבאים לשרת אותנו. אני כל הזמן מתנהל בעסק שלי בצורה כזאת, הכוח בידיים של הצרכן, אני באתי לשרת את הצרכן. ואני יודע שאם אני אשרת את הצרכן, הצרכן יחזיר לי בטובה ויבוא לקנות אצלי, ואני יודע לו 1,000 פעם על זה שהוא בא לקנות אצלי. בסקטור הציבורי זה לא מתנהג ככה, זה יוקר המחיה. זה יוקר המחיה. עוד דבר, אני אתן לכם עוד דוגמה. בן אדם מרוויח 15,000 שקל ברוטו. 5,000 שקל משלם מס, נכון? מה אומר? שילמתי את חובתי למולדת.
על ה-10,000 שקל שנשאר לו, הוא משלם עוד 50% מס, אתם יודעים? זאת אומרת, ה-15 שווה שליש. בן אדם שמגיע, מרוויח שכר מינימום, נכון? מה אומרים? בן אדם שמרוויח שכר מינימום לא משלם מס. זה לא משלם, נכון, בדיוק. משלם לא 50% נכון. מס, חבר'ה, מעל 50% מס. אם לא נטפל בדברים האלה, בזה צריכים לטפל. רק תסביר. מה שבע, ארנונה, דלק, דלק שאתה נוסע באוטו משלם דלק, חסי יבוא בעיקר, כל הדברים האלה, חבר'ה, מעל 50% בן אדם משלם מס. עכשיו רוצים לעלות את שכר המינימום ב-1,000 שקל. המדינה באופן אוטומטי מקבלת 18% מה-1,000 שקל האלה. באופן אוטומטי. הרי אותו בן אדם, מה עושה ב-1,000 שקל? הוא לא חוסך אותו, הוא הולך לקנות בארצות הברית או איזה, כל אלה שמרוויחים שכר מינימום, קונים בארץ, במדינה שלנו מבזבזים את הכסף, לא בחוץ לארץ. על הכסף הזה שהם קונים בו, המדינה כבר מרוויחה 18%. רואה, אתה נשמע כמו נאור, די. טוב? רגע, אבי... לא, אני לא בא ואומר שאחרי כל זה צריכים לקום וללכת. ההפך, צריכים לשבת ולשנות. נעזוב את הנקודה של לעזוב, אני לא חושב שיש פה מישהו שרוצה לעזוב. אבל, רמי, אתה דיברת על הממשלה. אבל אבי, אני רוצה לשאול אותך גם על המתחרים. יש פה כמה מתחרים שהם מאוד בעלי עוצמה. גם מהם, איתם צריך להתעסק. אם זה התנובות והשטראוסים וכל הגורמים והאוסמים, שהם גם מניעים... אתה מדבר בנושא הסופרים. בוודאי, שהם גם כן מניעים חלק ניכר. הנה, אמר לנו רמי, אני לא יכול למכור לך את המילקי בשקל, כי יש פה מישהו מוכר את המילקי בשקל. אבל מצד שני, סליחה, מצד שני יכול להביא לו משהו יותר זול, שיקנה, הכוח בידיים שלו. אבל הבאתי לו, יש מוצרים שהם יותר זולים ממילקי. לא, בסדר, אני יודע. הבעיה שלנו... דיברנו על זה בכנס הקודם, אבל אני רוצה לדבר... רגע, שנייה, רק חדד את השאלה. אתה הולך להקים רשת סופרים חדשה. אחת הבעיות, שרמי פחות, אבל של רשתות אחרות יותר, זה שחלק ניכר מהמוצרים שהם מציעים, זה מוצרים שנמכרים על ידי המונופולים המקומיים. איך אתה הולך להתעסק איתם? עם הקוקה-קולות והשטראוסים והתנובות. אני נוגע בבעיה אחרת. כשאני הולך לסופרים, אני נוגע בעיה אחרת. אני שמעתי לפני שנה את רמי לוי נותן הרצאה ששבתה את ליבי במכללה המתחרה. והוא אמר, איך אתה רוצה... התבלבלת, זה היה פה. אתה רוצה... זה היה מקום אחר ששם היה יזמות, מגמת יזמות, ורבי אמר שאם אתה רוצה לדעת שיזמות תצליח, היא יזמות שעוזרת. נכון, אתה זוכר, רמי? אם יזמות עוזרת, אני מסתכל מה שנאור, ואני... כל הזמן אני סוקר שוק, אני 20 ומשהו שנה בכימונות, זה ההובי שלי. יש חתך אוכלוסייה מסוים שהכלים, שזה יותר חמור עוד מתנובה ומיסים והכל, שהכלים שהשוק, יש יוקר מחייה. יוקר מחייה מעיק לרוחב. אשתי יכולה להתמודד עם יוקר המחייה. יש לה 5 ילדים, פותחים רמי לוי בכפר סבא, אשתי מחכה בחיליון עיניים. היא תיסע לרמי לוי, כמו שרדם, היא תיסע לרמי לוי, רגע, היא תיסע לרמי לוי, היא תקנה במקום ב-AMPM 1500, במגה 1200, תקנה ברמי לוי ב-1000. זה החלוקה, ידוע. נכון רמי? זה פחות או יותר החלוקה. אם אין רמי לוי, היא הולכת למגה, קונה אחד ועוד אחד. היא קונה אריזות גדולות. זה הכלים שיש לאנשים להתמודד עם יוקר המחיה. זה הכלים שיש בשוק, כמו שרמי אומר, אתה לא רוצה כמות, במקום אחר. או כמות? כמות, או... אחד ו... כן, או לנסוע ולקנות עגלה ברמי לוי. אתה לא עושה רמי לוי וקנות ארבע דש, הדלק יעלה לך יותר. האוכלוסייה שהכי קורעת תחת נטל יוקר המחיה, היא האוכלוסייה שלא יכולה להשתמש בכלים שהשוק נותן לה. פנסיונרים, זוגות צעירים ורווקים במרכזי הערים. היא לא נוסעים לרמי לוי. אשתי נוסעת לרמי, יש הג'יפ, יש לך 5 ילדים, כל מעלה העגלה, נוסעת לרמי לוי. מחכה שיפתח רמי לוי כפר סבא. הפנסיונר, אין לו ג'יפ, אין לו אוטו. הוא לא קונה עגלה. הזוג הצעיר, או הבחור הצעיר הרווק בתל אביב, שקרו לו את הצורה בהתמחות, ב-4,000 שקל מגיע בלי אוויר, ב-8 בערב הביתה, הוא לא נושם. להם, אני אפתח סופר, ליד הבית. ליד הבית, שיגיד לו ככה, אח שלי בכניסה יש קופיקס, הגעת עייף, את תבשל היום, תאכל סנדוויץ' ופטה עם חביתה, קח מצגזר, אמא שלך אמרה שזה טוב לעיניים, נשחט לך תשתה. נכנס לתוך הקופיקס, זה סופר. רשום לו פתק מהבית, נייר טואלט, קפה ופסטרמה. זה רשום לו שהוא צריך לקנות. ייכנס לרמי לוי הכי זול, נגיד שהוא שכן, לא באזור תעשייה, הוא גר מעל רמי לוי, הוא יקנה הכי זול בעיר,
אתם יודעים שאריזות נייר טואלט, 4 יחידות ו-6 יחידות כבר לא עושים בארץ? אין, לא עושים. אין, לא בחוגלה ולא בסגיב, אמרו לי לא עושים, תחי בפעם, באנו לשאול. הוא לוקח נייר טואלט הכי זול בארץ, מוחק, 30 שקל, רמי לוי, 20 שקל. פסטרמה, 300 גרם, 400 גרם, 200 גרם, מוחק, 20 שקל, אצל כולם 25, אצל רמי לוי, 20, הוא כבר ב-40. קפה, טסטר צ'וייס, הכי זול אצל רמי לוי, 25 שקלים מקום 30 שקל, הוא ב-65 שקלים, לא משנה, 65-70 שקל מחק שלוש שורות, הוא נכנס אליי. שותה, אוכל סנדוויץ', שותה כוס מסגזר, הוא כבר היום לא צריך לאכול. לוקח פסטרמה 70 גרם ב-5 שקלים, לוקח טסטר צ'וייס 50 גרם, לוקח נייר טואלט שישייה, הולך הביתה, רשם, הוא אכל ושתה 10 שקלים, קנה שושה דברים 15 שקלים, 25 שקלים. הוא יאהב אותי. יכול להיות שפר 100 גרם רמי לוי יותר, רמי לוי לא עוזר לו, רמי לוי עוזר לאשתי, אני מדבר על 3-4-5% שרמי לוי לא עוזר להם, רמי לוי אני שותפים, אתה תדאג לאלה שבאים אליך ואני אדאג לאלה שלא יכולים לבוא אליך. רגע, אני גומר רק שנייה, תן לי דקה. הסיפור מאוד פשוט, למה הוא יאהב אותי? הוא יקנה זול, הוא יאכל טרי, והוא יקנה משהו צריך שזה יותר זול מזול. רגע, וכל זה, רגע. רגע, רגע, ואני רק רוצה... וכל זה בלי לנסוע. הם לא הבינו, לא ירדו לסוף דעתך, כי אנחנו... כי כל החנות 5 שקלים. רגע, רגע, מה שאומר לנו אבי, פשוט אני שתיתי איתו קפה לפני כן, והבנתי לעומק מה הוא אומר, אני לא בטוח שהוא הסביר עכשיו את זה בצורה מספיק ברורה. הוא אומר לך את הדבר הבא, אתה רוצה לקנות נייר טואלט. מכריחים אותך לקנות איזה 36 או 50... אני פגשתי בחורה, סיפרתי לו, פגשתי בחורה, אני אשאל אתכם, מי שמנחש מקבל פרס. בחורה שגרה ביחידת דיור בתל אביב, איפה היא שומרת את השק נייר טואלט שלכולכם יש בעיה איפה לשמור? מי יודע? בוא נראה, תנחשו, תקבלו פרס, אני לא ניחשתי. מגיע לך פרס. בבגז של האוטו. היא שומרת את השק. היא לא יכולה לקנות ארבע, זה לא מחיר. מה זה אומר? מה הבעיה? רגע, מה הבעיה עם זה? שנייה, חבר'ה, מה הבעיה? בעצם הרשת גורמת לך... להעביר את המחסן שלה אליך הביתה. הרשת, הספק. עכשיו אתה, הספק, כן, נכון. הספק... שחוגלה לא עובר, צריך כסף לבנק, הוא יוצא מבצע אצל רמי לוי. רגע, רגע. בוחר אחד ועוד אחד, והתמלאתם בבית. אבי, לא הבינו מה אתה אומר, תן לי רגע להסביר. אחרי זה גם כתן להסביר להם. אתה תגיד, בטח, מיד, אני רק אסביר את הנקודה הזאת. אתה צריך נניח לקנות נייר טואלט 5 שקלים בחודש, נניח, סתם אני אומר. עכשיו בעצם מה הם גורמים לך? לקנות לשנה שלמה, לאחסן אצלך בבית, להלוות להם את הכסף, כי בעצם אתה לא משתמש בכל הסכום הזה בשבוע, שבועיים, שלושה הקרובים, אז אתה משלם להם מראש על משהו שאתה תשתמש. ובקפה אתה גם אוכל לא טרי, אתה גם אוכל לא טרי, ופסטרמה אתה זורק את השארית. בדיוק. אתם יודעים שהבן שלי, אני לא אני, נכון? ברוך השם. הבן שלי מסכן, אוכל פעם בשבוע לחם טרי. מסכן. אשתי מקבלת ביום רביעי את המשלוח, מוציאה את שתי פרוסות שיהיה לו לסנדוויץ' להיום, מקפיאה, וכל יום מוציאה לו שתי פרוסות לסנדוויץ'. למה? ילדות השוקה. אולי פר 100, אולי פר 6... תאמין לי, אם הוא היה בברלין... אולי פר 6 פרוסות, אני אהיה יותר יקר מרבי שמוכר כיכר, אבל זה לא אותו... יאללה, נאור, קודם נאור. נאור. ידידיי כאן מדברים על השוק הישראלי, אבל בואו נספר לכם מה קורה כשאתם נכנסים לסופר בברלין. כאן כשאני נכנס לסופר, אני רואה קוטג' טרה למשל, באותו מחיר כמו קוטג' תנובה, באותו מחיר כמו קוטג' סקי. כלומר, אני בתור צרכן, אין לי באמת תחרות, זה רק תבחר את הצבע של הקוטג' שלך. בברלין, כל סופר יש לו מגוון שונה לגמרי של ספקים. כל סופר אתם תיכנסו, אתם תראו מוצרים אחרים. מוצר שיהיה יקר, פשוט לא ימכור. אנשים ילכו ויחפשו את הזולים יותר. אבל כאן זה לא הפערי המחירים כמה עולה קוטג' בישראל וכמה עולה קוטג' בגרמניה. זה שבגרמניה יש 700 סוגים ובישראל יש רק 2. עכשיו אני בתור בן אדם כאן שאני אפילו, כאילו אני אלך לבחור, אבל לדעתי זה הולכות להיות הבחירות עם האחוז הצבעה הכי נמוך בישראל אי פעם. אני ניתקתי לגמרי ברור, את הקשר. ברור, אחרי שרמי ואבי אמרו שהם לא מתמודדים. כן, לגמרי. אני ניתקתי את הקשר בין בכלל כאילו מקבלי ההחלטות, נציגי הציבור, לבין יוקר המחיה. זה ברור לנו שזה בעצם בסוף
לכל אחת מהחברות האלה, תנובה, שטראוס, הבנקים הגדולים, הם מניעים את חברי הכנסת שלנו לאן שהם רוצים. ובגרמניה, ההבדל בין ישראל לגרמניה זה פשוט שלטון תקין, יותר תקין ממה שקורה כאן. לי אישית, בתור בן אדם צעיר פה, אין אמון במערכת הפוליטית, אני כרגע לא חושב על להצטרף אליה בכלל. בגלל שאין לי אמון שהם יכולים לקבל את ההחלטות הנכונות בשבילנו. אז באמת, אני עכשיו הקשבתי כאן ושמעתי את כל הנאומים על המחירים ועל איפה נאחסן את הנייר טואלט, וזה דברים שהם בכיוון הנכון. אבל הבעיה האמיתית זה שאין כאן מספיק מגוון, ובסוף גם היום כשאני עברתי אצל בסניף של קופיקס, החלב שהם מוזגים לכם לקפה, הוא, של, של, של טרה, שזה אותו מחיר כמו החלב של תנובה, כלומר, לנו בסוף בתור צרכנים, אין את הכתובת הזאת. אני אפילו חשפתי לפני שבועיים שבוויינט, האתר שכולכם כנראה תצפו בו באייפון שלכם או במכשיר שלכם, אחרי שאתם תצאו מכאן, המדור מעורבות שלהם, זה שבכלל מדבר על מעורבות באוכלוסייה, מי שמשלם לכתבים שלו זה בנק הפועלים. והם כותבים, הם, כלומר, השליטה של בעלי ההון, במדיה, והתחזוק שלהם של מערכת שפשוט רגולטורית פועלת לטובתם ולא נותנת לאנשים שהם יזמים והם באמת עושים דברים בכיוון הנכון לבוא ולהוריד לנו את המחירים, זאת הבעיה האמיתית. מה שאני ניסיתי להדגיש זה שרק הבעיה הזאת נהייתה כל כך קשה שהיא מאיימת על זה שאנשים מסוימים תהיה להם תקווה שבכלל אפשר לשנות אותה. עכשיו, אני לא רוצה ללכת מישראל, אני כאן, אני יושב איתכם פה בקריית אונו, לא באלכסנדר פלאץ בברלין, אוקיי? אני כן רוצה להישאר כאן ושדברים ישתנו. ואני כן חושב שאני צריך ליזום, ואני לא מפונק, ואני עובד, ואני יוזם, ואני כן חושב שאנשים צריכים לצאת מהמעגל הזה שדופק אותנו פה, סליחה על הביטוי, אבל הרבה אנשים שכאן יושבים בקהל גם מבינים ש... המאמץ בישראל זה לא אומר בהכרח הצלחה בהמשך, שחריצות היא לא בהכרח מובילה למקומות האלה, וצריך להיות קשר יותר חזק בין שני הדברים האלה. שאלה סיום. אני יכול לענות רגע? כן. ישבתי כל כך בשקט וזה, טוב. טוב, כולם מכירים את הקטע של עידן האינטרנט, שהוא הולך ומתקדם, וכל אחד כבר יכול לעשות הזמנות לבית שלו, וכל הסחורה תגיע עד אליו הביתה. תוך, אני מאמין, עד סוף 2020, בין 25-30% מהמוצרים ימכרו דרך האינטרנט. עכשיו, גם לך, אבי, יקירי, נכון שיש פנסיונרים, שהם פנסיונרים ויש להם זמן לבוא לקנות רביעייה ולמחרת לבוא עוד הפעם לקנות את המשחת שיניים ואחרי זה משעמם להם, ירדו עוד הפעם, יקנו עוד משהו. אבל יש פה אנשים שעסוקים, כי לבוא כל יום לחנות, עולה, הזמן שלהם יקר וזה עולה הרבה כסף הזמן הזה. אז בסופו של דבר אתה לא חייב לקנות 24 או 36 אם אתה צריך. אתה יכול לקנות גם חבילות יותר קטנות. הבעיה שעשו את ה... את המוצרים יותר בגדול, רק חוץ מאשר נייר טואלט, אני לא חושב שיש לך קוטג' במשקל של 4 קילו, ולא יש לך קוטג' במשקל של חצי קילו. כל ימים יגידו אם זה יצליח או לא. קודם כל זה יצליח, אני אומר לך שזה יצליח, אבי. אני אומר לך קודם כל. אני רק אומר לך, רבי, אני אומר לך שזה יצליח. הראיתי לו מקודם, קיבלתי כתבה מעיתון בריטי מאתמול, שבו, בעקבות הירידה של טסקו, שבו הוא שואל שאלה, האם הדינוזאורים ייעלמו מהעולם? תן לי רגע לענות. העניין הזה של עושה... רגע, תן לו להשלים. חכה. בגרמניה קונים כל יום לכל יום. אבי, תן לרמי להשלים. לא. לא, בחפוש... קודם כל, אני בטוח שזה יצליח. למה? אתה תיתן יותר זול מאלה שהם המתחרים שלך, מיני מרקטים ו-AMPM וכל הדברים האלה. עדיין... כל עם ישראל לא קונה בכל הרשתות הדיסקאונט. עדיין יש אחוז מסוים שקונה... עליהם אני מדבר. בסדר, אז אני לא אומר שלא תצליח, אני אומר כן שתצליח, אני לא אומר שלא תצליח. אני קודם כל מאחל לך מכל הלב, אני חושב ש... ברכת רמי לב. תמיד אני מאחל לא רק לך, גם לכל המתחרים שלי. לא, תאחל לי, לא לכל המתחרים. לכולם אני... תמיד, תחדד. טוב, אבי, אני מאחל לך, אתה יודע שאנחנו חברים, וכל הזמן אני מאחל לך. אני רק אומר לך שבסופו של דבר אתה תצליח, כי אתה תמכור קצת יותר בזול או יותר בזול מאשר אלה שאתה... אותם בעלי מיני מרקטים או ה-MPM וכל הדברים האלה. אבל זה לא הסיבה שאתה תבוא תגיד, שמע, 5 שקל יקנו 20 גרם, נקניק ולא 150 גרם. בגלל זה עשיתי 5 שקלים, שיהיה לי רב. אבל רמי, מבחינה שיווקית זה יפה, הוא נותן... לא, מצוין. הוא מפלח אוכלוסייה. בסדר.
בסדר, שאין לה פתרון, אני לא אומר שלא, אני לא אומר שלא, אני לא אומר שלא. אתה יודע למה עשיתי 5 שקלים רמי, אני אגיד לך. כי אני לא מספיק חזק. באוסם ובתנובה ובזה, ואומר לך, תשמע, קח גם את זה, וקח גם את זה, וקח גם את זה, וקח גם את זה. מה עשיתי? מה עושה הגמרא לתורה? אומר, תשמע, אתה לא חזק, פעם היה מותר ללכת עם גפורים בכיס. הדליקו אש או לא הדליקו אש? באו חכמים, כנסת הגדולה, ואמרו, אם תלך עם גפורים בכיס, תדליק אש. אסור ללכת עם גפורים בכיס. מה עשיתי לעצמי? עשיתי לעצמי גדר. 5 שקלים. מפה אי אפשר לשכנע אותי. אי אפשר, בלתי ניתן לשכנוע, גם פה הדוב יהיה קונה טוב. הרי מה נעשה? לא נמשוך, הרי אנחנו לא מטומטמים, לא נמשוך את 3 שקלים ל-5 שקלים, נמשוך את 8 כמו שקופיקס, רבותיי. אורביט עולה 3.5 שקלים. אני מוכר אותו ב5, אני מוכר אורביט בקופיקס? כן. אני מוכר אותו ב5 שקלים? לא. 2 ב5 שקלים, זה עוד פעם 7 ב5. רבותיי, הרי אני לא אמכור 7 או 8, אני לא אמכור 3.5 ב5, 3.5 אני אמכור 1.5 ב5. קודם כל אתה תצליח, אבל הרעיון בסופר גדול, שאם אתה רוצה 20 גרם לקניק, אתה יכול גם לקנות גם 20 גרם. ואם אתה רוצה קילו, אתה קונה גם קילו. אם אני נוסע אליך, אבל אם אין לי אוטו... ואם אתה רוצה לקנות 50 גרם... אם אין לי אוטו, אין לי זמן. נשלח לך באינטרנט, תעשה הזמנה. טוב, בוא נגיד כזה... יודעים, הטעות, רמי, קודם כל אתה צודק, יש חלק מהאוכלוסייה... מה זה חלק? אני רוצה 3 אנשים מ-100. יש פה מתוך 100 איש 3 אנשים שמתאים להם העניין. אחד שאין לו כרטיס אשראי, אחד שרוצה קרוב לבית כי אין לו אוטו, ועוד אחד שרוצה קצת. יש 3, רמי, 3 מ-100 זה מיליארד שקל, 3% מהשוק זה מיליארד שקל. 60 מיליארד שקל לשוק, 3% זה מיליארד ומשהו שקל. יאללה, חברים, שאלת סיום. רבי, בהצלחה, אנחנו נהיה שותפים. רבי, שאלת סיום לכולם. בטוח נהיה שותפים. אתה תיקח אותם באזורי תעשייה עם הג'יפים, אני אקח אותם בעיר. בסדר. שאלת סיום לשלושתכם, חברים, אנחנו צריכים לסיים. יש לי, לא. אבי קאץ, שאלת סיום. תשובה קצרות, ברשותכם. לפי הסדר. בעוד שנה, כשניפגש כאן, יש שינוי ביוקר המחיה? ואם כן, לאיזה כיוון? כן, קודם כל קורה כל הזמן דברים. קורה כל הזמן דברים. כל הזמן קורה... לא, למה? זה וגם אתם... חוק המזון, יגיד לך רמי, אתה יודע ש... באופן כללי. כן. לא הצלחה שלך באופן ספציפי, או שלך באופן ספציפי. כן, תשובה קצרה, מתנצל, תן לך תשובה קצרה. כן, כי כשכואב משהו לכולם ומדברים עליו, קורה דברים. אבל כואב כבר כמה שנים. ובזמן האחרון, אלה שיבחרו, ירצו להראות, כמו שאומרים, היינו קטנים, שיש לאבא שלהם רובה יותר גדול מאלה שלפניהם. אוקיי. אוקיי. בסדר? אתה אומר שכן. עוד שנה, מצב שונה. 100%. לא שונה, מתחיל שינוי. שיפור, כי צריך לקרוא משהו. צריך לקרוא משהו. רמי יגיד לך שהוא פוגש את הספקים. רמי יגיד לך שהאווירה שצריך לקרוא משהו. נכון, רמי? אתה פוגש ספקים גדולים. אני אענה בנושא הזה? כן, תוכל. אני חושב שאם לא יתמקדו בעיקר, לא יהיה שום שינוי. יהיה ההפך. אם נתמקד בעיקר וניקח... לא, מה יהיה? אני שואל אותך, מה יהיה בעוד שנה? אנחנו ניפגש כאן עוד שנה. מה אני מזמין אותך לעוד שנה לפאנל הזה? פאנל יוקר המחיה, נגיד שישתפר או נגיד ש... אם זה יתנהל כמו שזה... לא יהיה, מה אתה חושב שיקרה? אני אבל אומר לך, למה זה לא יקרה? אוקיי. אני אומר לך, למה זה לא יקרה? אני אומר לך, אם זה יתנהל כמו שזה מתנהל עכשיו, זה בסופו של דבר לא יקרה כלום. לא יקרה שום דבר. אם הצרכן לא יבין שיש לו כוח עצום בידיים, והצרכן יש לו כוח עצום בידיים, ואם המילקי יקר, פשוט שלא יקנה אותו. ותאמיני לו, אם הוא לא יקנה אותו, אותו יצרן יחשוב למה לא קונים אותו. ואז הוא יבין למה לא קונים אותו. ואז הוא יוריד את המחיר. אבל אם תקנה בכל מחיר, אותו יצרן שמייצר את המילקי, מנצל את הביקוש. חבר'ה, תבינו, הכוח... בידיים של הצרכן הוא עצום. אם יש דבר שהוא יקר, פשוט אל תקנו אותו. לפעמים אתם רואים שיש עגבניה, המחיר שלו עולה, לא משנה, בגלל מזג האוויר או משהו כזה. עכשיו, אם תמשיכו, כל אחד יקנה באותו כמות כמו שהוא קונה בזמן שהמחיר יותר זול, המחיר יהיה פי 2 ופי 3. פשוט אל תקנו, חבר'ה, לא מת העולם. תאמינו לי, אם לא תאכלו שבוע מילקי, שבועיים מילקי, או לא תאכלו משהו שהוא יקר, אני מבטיח לכם שיורידו את המחיר. יש כוח עצום בידיים של הצרכן. אז מה אתה בעצם אומר? רגע, רמי, אתה אומר... מול הסקטור העסקי הפרטי. אז אתה בעצם קורא לציבור לעזור לך להוריד את המחירים.
לא רק שאתה מוריד את המחירים, אתה אומר בוא תעזרו לנו. קודם כל אני מחנך את הציבור כל הזמן אצלי במערכת, שאם יש, אם יש מוצר שהוא יקר, שלא יקנה אותו. לכן אני גם מביא לו אלטרנטיבה של יצרן יותר זול, מוצר יותר זול. אבל איפה שיש קרטל או משהו כזה, אז אי אפשר לטפל בזה. אבל אני אומר דבר אחד, גם במוצרים שיש בהם קרטל, אל תשתמשו. איזה אחוז מהמוצרים שלך יש תחליף זול? ל-99.9% יש מהמוצרים שלי יש תחליף זול. אם זה קפה, ואם זה נס קפה, ואם זה נייר טואלט, ואם זה דאודורנטים, ואם זה מה שאתה לא רוצה, אם זה אפיקנומיקה, ואם זה רצפז, ואם זה מרקח כביסה, לכל יש תחליף יותר זול. אבל אם אישה תתמקד במותג מסוים, באיכות דומה, ואפילו גם יותר טובה לפעמים. אני אספר לכם סיפור. אחד היצרנים של חטיף בוטנים נכנס אליי למשרד, זה היה לפני 7 שנים. הושבתי אותו אצלי במשרד, אמרתי לו, תגיד לי, אני קונה את אותו חטיף בשליש מחיר. למה אתה לא מוכר לי את החטיף שלך באותו מחיר? אני לא רוצה להזכיר פה שמות. אמר לי, החטיף שלי יותר טוב מהחטיף הזה פי 10. אמרתי לו, בוא נעשה טעימות. לדעתי, באמת החטיף שלו יותר טעים. עשיתי לו טעימות, הוא בחר בחטיף של אותו מוצר שנמכר שליש מחיר. הוא אמר שזה יותר טעים. ומה שאני אומר לכם, סיפור אמיתי. מנהל שיווק של אחת החברות הגדולות שעשיתי לו את התאמה. תבינו חבר'ה, לא תמיד זה פסיכולוגיה. גם על זה אני יכול לספר איזה סיפור קטן בקטע של הפסיכולוגיה שלמדתי אותו לפני 34 שנים. אני אספר לכם סיפור. אני לפני 34 שנים התחלתי לייצר קנומיקה. ייצרתי קנומיקה. מה עשיתי? לקחתי כלור, הבאתי חבית גדולה. מה זה קנומיקה? לוקחים כלור מרוכז, שמים מים, מערבבים אותו, ואם אתם רוצים שזה יהיה יותר צהוב, שמים צבע. עדיף שזה לא יהיה צבע, אבל אנשים רואים שזה צהוב יותר, חושבים שזה יותר חזק. זה לא משנה. אז אני יצרתי קנומיקה, ואז היו מחזירים לי את הג'ריקנים של הפטל של 4 ליטר, והייתי ממלא את הקנומיקה בג'ריקנים של 4 ליטר. גם היו מחזירים לי גם ג'ריקנים של קנומיקה של קלין עם הברבור. יש אצלנו איזו שכנה שהייתה, קוראים לה מרים בריסקה. ירדה אליי לחנות שהייתי אז בשוק, משרת הלקוחות מאחורי הדלפק. אמרה לי, תן לי קנומיקה. אמרתי, קחי קנומיקה, תני לי 4 לירות, הנה, קחי אחלה קנומיקה. 4 לירות, נדבר אתכם על בלירות זה היה. נתנה לי 4 לירות, לקחה את הקנומיקה, עלתה על ה... גם מעלית לא היה לה בבית, גרה בקומה השישית בשוק מחנה יהודה, עלתה למעלה, אחרי זה יורדת, אחרי זה חצי שעה יורדת, רמי, הקנומיקה שלך לא שווה גרוש. אמרתי לה, למה? אמרתי, לא שווה. מה את רוצה? תן לי שקלין. נכנסתי למחסן מסביב, שפכתי לה את זה בג'ריקן שקלין, אמרתי לה, תני לי עוד 6 לירות, קחי את הקנומיקה. לקחה את הקנומיקה, עלתה לבית. אחרי זה בשעה 4 יורדת, אחרי שהתקלחה, אני זוכר השיער שלה היה רטוב, לא היית צריכה לעשות אפילו פן. יורד, אני קורא לה, מרים, בואי. איך הייתה הקנומיקה? אומרת, אחלה קנומיקה. אמרתי לה, קודם כל קחי 6 לירות, חזרה, כי אני לא בא לגזול אותה. רק רציתי לנסות את כמה הפסיכולוגיה שבעניין. נתתי לה את 6 לירות וסיפרתי לה שזה היה אותו קנומיקה. רק החלפתי לה אותו בג'ריקן עם הברבור, עם האתיקט וכל הדברים האלה. בחיים זה גם פסיכולוגיה בתחום הזה. לא פעם ולא פעמיים אנשים חושבים או שיש להם השפעה מפרסומות וכל הדברים האלה. תבינו, הצרכנים צריכים להבין. יש כוח עצום בידיים של הצרכן. הוא יכול לשנות. הוא יכול לשנות, לא בזה שהוא יעבור לברלין, שהוא יישאר פה בארץ וישנה. בהצלחה לכולם. תודה רמי. נאור. קודם כל אני באמת מציע לכולם, בקניות הקרובות שלכם בסופר, תנסו להימנע מכל המותגים שאתם יכולים, ולראות אם באמת יוצא לכם יותר זול, זאת הצעה טובה. אני אומר שאין בישראל באמת מספיק תחליפים זולים לרוב המוצרים, בניגוד למה שאתה אמרת. ולגבי השאלה, גם למילקי יש להם תמו של טרה, זה בערך אותו מחיר. עזוב את המילקי, זה לא רק הקטע של המילקי, יש לך... נתתי דוגמה. 25,000 מוצרים. חלב, טרה, תנובה, אותו מחיר, זה מפוקח גם. בכל מקרה, השאלה הייתה אם שנה הבאה יהיה מצב יותר... סליחה, תן לי לעזור, העובדתית, שניהם צודקים. רמי צודק, מכיוון שבמוצרים... מוצרי המזון והקוסמטיקה וכל מה שאפשר לקנות בסופר, אז באמת הוא הצליח למצוא לרוב המוצרים תחליפים זולים, ובאותה רמה גם אמא שלי קונה אצלך, אז אני יודע מקרוב.
אבל עם כל הכבוד לרמי לוי, רוב ההוצאות שלנו זה לא רמי לוי, רוב ההוצאות שלנו זה הדירות הכי יקרות במערב, הרכבים, גם רמי אמר את זה, לכן אני אומר, שניהם צודקים, הרכבים הכי יקרים במערב, והחשמל הכי יקר במערב, והמים הכי יקרים במערב, וכן הלאה וכן הלאה, זה מה שאני אומר, צריכים לטפל, ויוקר המחיה, וכל המחיה, אז השאלה הייתה אם המצב הכלכלי עוד שנה יותר טוב, לדעתי לא, לדעתי עוד שנה כוח הקנייה שלנו ירד, יש לנו מנהיגות לא אחראית, אנחנו עכשיו נהיה עוד פעם בבחירות, זה אומר שלא יהיה תקציב למדינה, זה אומר שלא תהיה אף מנהיגות שתהיה מוכנה להעלות את הריבית במשק, שסליחה על הניתוח כלכלי מקרו, אבל זה שהיא כל כך אפסית, נורא תורם לזה שהמחירי דירות כאן הם מבהילים ביחס למערב, ואני חושב שעוד שנה מהיום עדיין לא תהיה כאן מנהיגות מספיק מגובשת לקבל החלטות לטובתנו. ואני רוצה להגיד לכם מה דעתי, ובזה ברשותכם לסיים. אני לסיים את החלק שלנו, אחר כך שלכם, בסדר. לדעתי, הכלל הכי יסודי במנהיגות, בהובלה ובעסקים, זה שעל טעויות צריך לשלם. גם טעויות עסקיות, נכון? וגם טעויות לא עסקיות. על טעויות צריך לשלם. גם בחינוך של ילדים. אם אדם שעושה טעות ונכשל לא משלם, אז זה שיחליף אותו יגיד, בשביל מה לי להצליח? בשביל מה לי להסתכן? בשביל מה לי לשנות? הרי אנחנו יודעים שכל שינוי במשק גורר התנגדויות וגורר לחצים וגורר מחירים. אז אם אני לא אשנה, אני אחסוך את הלחצים ואת המחירים. ובו בזמן, הציבור ממילא לא יעניש אותי. ולכן, אני מסכים עם רמי שהכל תלוי בסופו של דבר בנו. אני חושב שיש אנשים שהובילו את המשק הישראלי האלה בשנים האחרונות, שני אנשים באופן ספציפי, והשניים האלה נכשלו כישלון חרוץ. אם הם יקבלו סתירת לחי בבחירות הקרובות, אלה שיחליפו אותם ידעו שאם גם הם ייכשלו, הם יעופו. אם לעומת זאת הם יקבלו הרבה מנדטים, אז אלה שיחליפו אותם, קודם כל לא יחליפו אותם, אבל גם אם באיזה נס הם יחליפו אותם, הם יגידו מה, זה שטויות. בואו נמשיך לבלבל את המוח לכל העם, שהבעיות שלנו זה האיראנים ודאש והפלסטינים והשד יודע מה. במקום לטפל באמת בבעיות. ולכן השורה התחתונה זה אם אנחנו מתכוונים באמת להעניש את מי שנכשל או לא. וזה אנחנו. אגב, בזה אני אסיים. אברהם רביץ זיכרונו לברכה. חברים, משפט סיום. אברהם רביץ זיכרונו לברכה. אמר, שאלו אותו אם צריך להקים ועדת חקירה ממלכתית בעקבות אירועי מלחמת לבנון השנייה. אז הוא אמר, ברור שצריך להקים, אבל לא נגד השלטון. אז הוא אמר, מה זאת אומרת? שאלו אותו, אז נגד מי? הוא אמר, נגד העם שבחר את השלטון הזה. חברים, תודה רבה. תראה, שניכם רגע, תעמוד שנייה אחת עם רבי. רגע, שנייה אחת. אלי, שנייה אחת, אנחנו צריכים...